בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. ציפורניים הם בהחלט סימן לאסתטיקה, ניקיון ויופי, אבל לא רק, כי הם בהחלט יכולות להראות לנו סוגים של מחלות שיש לנו בגוף. סימנים קטנים שמן הסתם מי שלא מתעסקת בתחום לא יכולה להבחן ולא יכולה אפילו להרגיש שיש משהו שהוא אפילו יכול להוות בשבילה סכנת חיים. הסרטון הזה לא אמור לבוא ולהפחיד מישהו או מישהי, אלא באמת לתת מודעות לסימנים האלו על הציפורניים שמוטב להבחן אותם כמה שיותר מוקדם. הנושא הזה קרוב לליבי מכיוון שאבי נפטר לפני 3 שנים ממחלת הסרטן ונלחמנו עליו 1.5 שנה וזה לא עזר והוא נפטר. המחלה הזאת נכנסת לכל מקום בגוף וקשה מאוד להתפטר ממנה. לכן לפעמים כשמאבחנים את המחלה בשלבים מאוד מוקדמים אפשר להינצל ממנה. הסימנים שראיתם בתחילת הסרטון שיש בציפורן, כמו פס שחור, פס כחול, פס חום מאוד מאוד כהה שיוצא ממש מהאור, ואנחנו תכף נשמע את האורחת שמתארחת היום בערוץ, זה סימן שיכול להדאיג. עכשיו, לא בהכרח, זה יכול להיות גם סוג של פטרת, זה יכול להיות גם מכה חזקה, שטף דם שמישהי קיבלה, אבל בכל מקרה זה סימן כל כך חזק שבאמת כדאי ללכת מיד לרופא ולעשות אבחון. אני קיבלתי הודעה מענת לפני בערך חודש, כמה סימבולי, בין ראש השנה לבין יום הכיפורים. אלינור, בונה ציפורניים, שלחה לתמונה של האגודל שלה, והיה פס חום בהיר. ואלינור רשמה שם הודעה לענת, והיא אמרה לה, תשמעי, אני שואלת, ולא כזה נותנים לי תשובה, והאם זה סרטן? וענת מיד שלחה לי את התמונה וכתבה לי, את יכולה לאמת כמו שראיתם בתחילת הסרטון. כשאני ראיתי את זה אני מאוד מאוד נבעלתי, כי אני יודעת שכן, שיכול להיות שכן, אבל גם יכול להיות שלא. אני לא רופאה, אני לא מאבחנת, אבל כן, כן, זה מדאיג. ואלינור יש לה ילדים, ושאני מתרגשת, וכשאני דיברתי בהודעה קולית בוואטסאפ לענת שתשלח לאלינור, התאפקתי לא לבכות, כי כבר ראיתי את הנורא מכל וכבר ראיתי את הכי סיוט שיש, אבל אמרתי לעצמי, מה את עושה? כאילו, את במקום לתמוך ולעזור ולחזק אותה, את מתחילה לה לבכות בטלפון, אז היא עוד יותר תלחץ, ונראה לי שזה מה שעשיתי, אבל באמת באמת לקחתי את זה מאוד קשה, והיינו איתה כל הזמן בקשר, וביקשנו ממנה לבוא לכאן ולדבר למצלמה ולדבר לצופות בערוץ. הערוץ הזה גדל מיום ליום וחשוב לי שהסרטון הזה יגיע לכמה שיותר אנשים. זה לא חייב להיות, כמו שאמרתי, בונות ציפורניים בתחום, לכל אחד מספיק שתהיה מודעות לנושא הזה. אז אנחנו נעבור לסרטון, אני אפסיק לחפור לכם, ואנחנו נשמע מאלינור בדיוק את כל מה שהיא עברה במהלך החודש וחצי האחרונים. לא אל תדאגי ילדה, הכל יהיה בסדר, תפילותייך מתקבלות שם במרומים, אלוקים לא משיב רק דמעותיה של בת מלך שבוכות את כל הריקים. היי, חזרתי והצטרפה אלינו לערוץ אלינור, ואלינור תספר את הסיפור האישי שלה. אני קודם כל רוצה להגיד תודה רבה אלינור. אלינור הגיעה מנתניה, השאירה את הילדים בבית, דאגה לבייביסיטר כבר מאיזה שעה? מלפני שבוע. באיזה שעה הם הגיעו הביתה הבייביסיטר? משש בבוקר, כדי להגיע לכאן ולספר לכם את הסיפור שלה. עד כדי כך זה חשוב לא רק לי, גם לאלינור, כי היא בעצם נושא הסרטון. אז אנחנו נתחיל. אלינור, את בונת ציפורניים, נכון? ואת מנתניה. כמה זמן את בתחום? 15 שנה, אבל ככה עם הפסקות. אוקיי. ויום אחד פתאום את מגלה
סימן בציפורן. ספרי לנו איך זה התחיל. זה היה בתקופה שבדיוק התחילו כל הכתבות האלה, וזה רץ בקבוצות. מה זה קבוצות? בפייסבוק? בפייסבוק של הבונות ציפורניים, ואת יודעת, זה אוטומטית נותן לך מודעות. יופי, כן, זה מה שחשוב. באמת, את יודעת, ככה ניקיתי את הציפורניים, ככה, את יודעת, וראיתי את זה. פתאום את רואה סימן. כן, בהתחלה חשבתי שמרוב שאני מחפשת את זה, אז זה. מדמיינת, כאילו, מדמיינת שיש סימן. כן, ואני מנקה ומשפשפת, ואני אומרת, טוב, אולי זה לכלוך, אולי זה, ולא, וזה לא יורד. ואז התחלת להילחץ. כן. מה עשית באותו רגע? למי פנית? מה שאל? אז זהו. פניתי לכל מיני. מה זה כל מיני? רופאים? בקבוצות. קודם כל התחלתי מקבוצות, כי זה היה בערב, כבר לא היה איפה. כן. ונתקלתי בהרבה קירות. מה זאת אומרת? בקרירות. זאת אומרת, לכי לרופא. שם זה התחיל, שם זה נגמר המשפט. אוקיי. ואת היית בהיסטריה. היסטריה לחלוטין, כאילו, אני עם שלושה ילדים בבית, הדבר הראשון שעלה לי בראש זה שלא יהיה להם אמא. וכי את לוקחת את זה הכי רחוק, את יודעת, זה טבע האדם, לראות קודם כל את הכי גרוע. גם אני, אתן מבינות, בנות, כאילו, בשביל זה הסרטון הזה, כי גם אני עם דמעות בעיניים. ברור שסרטן זה משהו מפחיד לכל בן אדם, אבל אימא לילדים קטנים, את כאילו, את חושבת על הילדים שלך ישר, לא מעניין אותך מהחיים שלך. רק לדבר על זה מרגש, ובשביל זה רציתי את הסרטון, ובשביל זה לינור טרחה והגיעה לכאן, כדי שאם חלילה, חלילה, לא עלינו, לא על אף אחת, שאם היא נתקלת בדבר כזה, שתהיה לה את המודעות. זה לא בא להפחיד אף אחת, רק שתהיה מודעות ומה עושים. כי לינור באה לספר מה היא עשתה ומה קרה בסוף. אוקיי. אז נתקלת בקירות ולא ידעת מה לעשות, ואז שלחת לענת את התמונה, קיבלת את ההודעה שלי בחזרה, ומה החלטת לעשות? למחרת הלכת לרופא? באותו יום הלכתי לבית חולים. באותו רגע? באותו רגע. טסת לבית חולים. כן. איזה בית חולים? לניאדו. בנתניה? בנתניה. אין מה ללכת לשם. אין שם כלום, אין מי שיכול להבחן את זה בעצמם, לא ידעו אפילו מה זה. זאת אומרת, אם חלילה מישהי מגלה, אין לה מה ללכת לבית חולים. קודם כל, בבתי חולים בדרך כלל אין רופא עור. רק במקרים ממש, את יודעת, של קביעות וכל הדברים האלה, אין מה ללכת, אין מה לחפש. פשוט עם כל הקושי של הדבר הזה, להתעזר בסבלנות ליום למחרת. וואי, איזה לילה עבר עלייך ואותך. עבר עליי לילה ועל ענת. ענת לא הייתה מוכנה ללכת לישון עד שאני לא מחזירה לתשובה. כי מה קורה? זה פשוט ב-12 בלילה, והיא עדיין ישנה. זה חשוב לי להגיד את זה, שבמקרה כזה את מחפשת כל אחד, אותת כל פסה הכי קטנה, שיתנו לך תקווה, ו... התברכתי, באמת, אני אומרת את זה, זה מאוד חשוב, התברכתי בלהכיר את ענת ואת רחלי, שאת ענת מצאתי באמצע משהו גם עצוב של הלוויה, שהייתה בהלוויה. היא פשוט הזיזה הכל ונתנה לי את התמיכה וההרגשה שהיא איתי, ורחלי כאילו לא... אז אם תקן, הכל בסדר, הכל בסדר. בגלל זה אני גם אוהבת את זה, אני אוהבת שהכל אותנטי. כשאלינור נכנסה לכאן בבוקר, אז היא באה להתחיל לדבר ולספר, ואיזה כיף שתמכנו אפילו בטלפון. אמרתי לה, אלינור, עצרי, נכון, עצרי, אני רוצה שהכל יהיה בדיוק מול המצלמה. עצרי ואנחנו נמשיך שמה. וזה בסדר שאנחנו נתקעות, כי גם אלינור לא רגילה למצלמה. כן. אוקיי, אז עברנו את הלילה והגיע הבוקר. נכון. כבר קבעתי תור לרופא אור. ועל הדרך לעוד רופא שהוא המומחה. אבל יודעת, מה שהכי היה קרוב לי, קודם כל הייתי צריכה לשמוע שהכל בסדר. באמת, אחרי יומיים, אם אני לא טועה, הלכתי לרופא אור. רוצה להזכיר את השם שלו? לא. אוקיי. לא, בסדר גמור. אני שואלת.
אוקיי, הלכת לרופא אור השני המומחה, אני כן אגיד אותו. אוקיי, אז הלכת לרופא הראשון. הלכתי לרופא אור, האמת היא שדי הפתיע אותי, כי הוא קצת לא היה כל כך, אולי זה המקרה הראשון שהוא נפגש איתו, אני לא יודעת. וביחד חיפשנו, האמת הייתה לו נכונות גם כן להכיר את הנושא הזה, לא יודעת למה, אבל הוא גם חיפש איתי ביחד באינטרנט, ואז הוא הסביר לי שבעצם מה שצריך באמת לתת אותות עזרה זה קודם כל לאנשים בהירים, שהפיגמנט שלהם, אם זה יוצא, אז יש להם משהו עם הפיגמנט של האור. לקיים יותר, יש להם את הפיגמנטים, הם יותר עם פיגמנטים של אור קיים. שזה כאילו יותר שומר עליהם? לא. פשוט מאוד זה יוצא לאנשים קיים ולאנשים, זה מה שהוא הסביר לי, אני אומרת מה שהוא הסביר לי אותו דבר. אוקיי. מי שכן היה צריך לדאוג זה אנשים עם אור בהיר. אז זאת אומרת אנשים עם אור יותר בהיר הם בדרגת סיכון יותר גבוהה. כן, זאת אומרת מבחינת נקודות חן, מבחינת כל הדברים. כל הסימנים. כל הסימנים, כל הדברים האלה. בעלי אור קיי יותר זה בסדר. כי גם שואלים אותך דבר ראשון מאיזה מוצאת. כן. כי הקיים יותר סוגרים פיגמנטים, פיגמנטציה, כן. פחות זה מדאיג אותם. מה שכן הוא אמר, שאם זה היה צריך להדאיג אותי, שאם זה היה גולש לי מתחילת האור, מתחילת הקטיקולה הזאת. זאת אומרת שזה לא מתחיל מההתחלה? הסימן? שכשראית אותו? הסימן התחיל לי בכל מקרה מפה. אבל... ולמה הוא התכוון? שזה מתחיל לי מהאור, שזה מתחיל מפה. זאת אומרת שאם זה מתחיל מכאן, מהאור, ועם פס, עם פס, זה בדרגת סיכון מאוד גבוהה. זה כבר, אני לא רוצה להגיד מה זה, אבל הוא אומר שזה כבר... התקדמות של מחלה. כן. ומשם מה שצריך לעשות. אוקיי, אז זה קצת הרגיע אותך? כן, קודם כל זה נתן לי את המענה הראשוני. כמובן שקודם כל התקשרתי אליכם, כי אתם לא בעצמכם כי זה מביל, ברור, זה מביל. ענת ואת כל הזמן בקשר נונסטופ, שזה לא מובן מאליו וזה מאוד מאפיין אותם, אבל ואז הגעתי לדוקטור שמר, שיש לו שם עולמי, שהוא רופא אור, רופא אור מומחה, והוא מדורג במקום שלישי בעולם כרופא הכי טוב, כאילו של... איך הגעת אליו, כאילו? הגעתי. עשית כאילו חיפוש שעה? לא, בדרך כללית. קודם כל, זה נמצא באופן פרטי. איפה הוא נמצא? בקריית נורדו, בלב הסמין, כאילו. מאוד מאוד מומלץ. קודם כל, איך שבאתי... הוא קיבל אותך ישר? הוא לא קיבל אותי ישר, זה היה... יומיים אחרי, משהו כזה. זה גם נחשב מאוד כן. מוקדם לקבל. כן. מאוד, מאוד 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 הרגיע אותי. כמובן, להיות במעקב כל הזמן. מה הוא אמר? קודם כל הוא בדק את זה עם המשקפיים, יש להם את המשקפיים, בדק את זה. זאת אומרת, בדיקה כמו שצריך. הוא אומר, הכל בסדר. אמרתי לו, מה בסדר? תגיד לי כאילו, מה זה? הוא אומר לי, הכל בסדר, לך מה? וואי, וואי, וואי. אבל עדיין להיות במעקב. תמיד להיות במעקב, תמיד, את יודעת, להיות ערנית עם זה. וזהו, אבל זה בעצם מה שהיה. אז הפרשה הזאת הסתיימה? אני מקווה שכן, כן, כי כן, אני לגמרי. חייבת קודם כל להגיע למעקב השני, אבל סביר להניח שזה כלום. שזה כלום. אז כן, בנות, זה הסיפור של אלינור, וזה מה שהיה חשוב לנו להראות לכם ולשתף אתכם ולדבר איתכם. ואני עוד מעט אקח באמת את המצלמה ואני אעשה זום מאוד קרוב על הציפורן שלה. ביקשתי ממנה להסיר את הבנייה והגודל על מנת שבאמת תוכלו לראות, ורק לאחל לך בריאות טובה. יו, כמה משמח, כמה משמח לשמוע בשורות כאלו, וזה מה שרציתי באמת, להביא את הסיפור הזה למצלמה. אלינור, אם יש לך משהו להוסיף, עוד משהו שאת רוצה? כן. אני רוצה להגיד, קודם כל, באמת, תודה לכם, ענת ורחלי. אתם... זה כאילו מדהים, צריך להגיד תודה על משהו שהוא טבעי. הוא לא טבעי לכולם. זה טבעי, זה טבעי לבוא ולתת יד וכתף, זה טבעי. נכון, אבל זה לא טבעי לכולם. אנשים שכחו קצת להיות בני אדם באיזשהו מצב מסוים, ואתם לא עזבתם אותי לרגע.
אני לא אשכח את ההודעה שלך, שזה מה שגרם לי דרך אגב להתפרק בבכי, כי הייתי בלחץ. ידעתי, ואני אמרתי מטומטמת. לא, זה היה בכי טוב. זה היה בכי ששחרר אותי, כי אני חושבת שאם לא זה, אז אני הייתי צריכה להתאשפז על משהו אחר מהלחץ. אני חושבת שדווקא נתת לי להרגיש שזה בסדר לבכות, וזה נתן לי אוויר קצת. בין ראש השנה ליום כיפור. זה היה יום לפני כיפור. זה כאילו בעשרת ימי תשובה. ואני לא אשכח את המשפט שלך. והייתה לי הרגשה בלב, אין מצב, אין מצב. את נכנסת לשנה שאין בה שום דבר, אין לך כלום. נכון. ואיך אני שמחה שזה מה שקרה. איך אני שמחה. ואני לא אפסיק להגיד את זה. בשביל הילדים, בשביל הילדים. כשענת התקשרה אליי והייתי בבית חולים, היא אומרת לי, מאמי, תהיי בסדר, הכל בסדר. אמרתי לה, ענת, איך? יש לי שלושה ילדים. וזה המשפט שאני לא אשכח שאמרתי לה אותו. והיא לא עזבה אותי. אני לא יכולה, ענת, תמיד מאחורי המצלמה. אני חייבת להגיד לה את זה. תגידי, כפרה, תגידי. ענת אוש, את לב אחד גדול. וזה מה שמייחד אתכם. אתם בית של הרבה בונות. ואתם נותנות הרגשה שאתם פה, ואתם תמיד לטובת כולם, קודם כל. נכון. והאכפתיות, והתמיכה, והאהבה, באמת ההרגשה של בית. אלינור, האיפור. את יודעת כמה אני רגישה לאיפור. אבל את יודעת מה? מגיע לכם את זה, ואני אומרת את זה באהבה גדולה. ולך, ענת, שאני לא אפסיק להגיד תודה, אני לא אשכח כמה היית איתי. ולך, רחלי, אני אומרת לכם, אתם לב אחד גדול. אמרתי לך, ואני אגיד את זה שוב, אתם בית של הרבה בונות. תודה. את חושבת שאנחנו נפסיק בשלב הזה? זהו. כי אני ממש מרגישה כבר מובכת. לא, אל תפסיקי, ואני לא... זה חשוב לי שתדעי מה אתם מאחורי המצלמה. כן. אני רוצה ממש להודות לך, באמת, שעשית את המאמץ ובאת, ואני מאוד מקווה, באמת, אני לא צוחקת להציל נפש, אני לא צוחקת עם מישהי מסתובבת עם דבר כזה, והיא בכלל לא מודעת לזה. היא לא מודעת לזה, והיא מסובבת, והבונה שלה אולי לא יודעת. היא ממשיכה לעשות מילואים, וזה גודל, וגדל, וגדל, וזה יכול להגיע למצב שכבר אי אפשר לטפל בו. אז המודעות הזאת שבאמת טרחת, והגעת, ונסעת כל הדרך אחרי ענת, והבאת בייביסיטר בשש בבוקר, והיא תכננה את זה, אנחנו מתכננות את זה כבר הרבה מאוד זמן, מאז שהיא אמרה שיעברו החגים, והצלחנו לעשות את זה. כן. אני חייבת רק עוד משהו קטן. כן. ללכת להיבדק, לא להזניח. באמת, זה מאוד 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 חשוב, כי... לפנות מיד לרופא. לא כל סימן פס, זה אומר שזה זה. לא להסיק ישר מסקנות. לפעמים זה רק פיגמנט. או מכה בציפורן. אובר שיופים, טראומה של הציפורן, מאיזשהו משהו. רק להיות מודעות. קודם כל לבדוק. זה מקסימום, יצאתם, את יודעת, אחרי בדיקה, אתם רגועות, זה שווה הכל, להיות מודעות לציפורניים שלכם, לבדוק, להיות מודעות לציפורניים של הלקוחות, לא להעביר את זה. אתם יכולות, יכול להיות שאתם מצילות חיים, אז זה היה חשוב לי להגיד, ו... תודה אלינור, תודה לכן, אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, ונתראה בסרטון הבא.